על מנת לפתור את אי השוויונים הבאים, נזכיר שוב את התכונות של ערך מוחלט ונציין את העניין של אי שוויון. תכונות ערך מוחלט שרלוונטיות לדף הזה הם ש-x בערך מוחלט הוא תמיד אי שלילי, תמיד גדול שווה מ-0. כמו כן, זהות של x ב-0 ורק אם x שווה ל-0, וניתן להסתכל על x למעשה בתור שורש של x בריבוע. אלה הם בעצם התכונות הרלוונטיות לדף התרגילים. בנוסף לכך, עבור ערך טבעי k כלשהו, ניתן לרשום שאם x בערך מוחלט קטן שווה מ-k, אזי x יכול להיות בין k למינוס k. זאת אומרת, x על גבי ציר המספרים יכול להיות גדול שווה למינוס k, קטן שווה מ-k. למשל, אם ניקח את הערך המוחלט x קטן שווה מ-3, אנחנו רוצים להתייחס לתחום הפתרון של אי השוויון הזה. נסתכל על ציר המספרים, ציר x, 0 נמצא כאן, וכל הערכים האפשריים בין מינוס 3 ל-3 הם ערכים שיקיימו את אי השוויון הזה. למשל, מינוס 2.5, אכן קטן שווה מ-3, אחר וכל עוד אנחנו נמצאים במרחקים קטנים מ-3 יחידות ביחס למרכז, המרחקים שהם מספרים בערכים מוחלטים יתקבלו בפתרון. ועבור הביטוי x גדול שווה מ-k, מן הסתם במקרה הזה x חייב להיות גדול שווה מ-k או קטן שווה ממינוס k על מנת שיש שוויון הזה יתקיים, או ניתן לרשום בצורה כזו כפי שהמלצתי. כמובן נתייחס לדוגמה שראינו קודם, אז כמובן ערכי x עבורם המרחק ביחס לנקודת האפס יהיה גדול מ-3 יחידות, הם ערכים גדולים מ-3 קטנים מאינסוף, או ערכים קטנים שווים למינוס 3 גדולים ממינוס אינסוף. שוב, במידה ורושמים גדול שווה, יש לסמן עיגול מלא, במידה וגדול או קטן חזק, העיגול הוא חלול. זה אם כן רוח הדברים בנוגע לאי שוויונים, ובצורה שמוגדרת כאן ניתן להתייחס כשאנחנו רוצים לפתור תרגילים באי שוויונים. כמובן שהדברים יכולים להיות קצת יותר מורכבים במצב של שוויון, מאחר ויתכנו חפיפות של תחומים, וכאן נכנסים קצת מושגים של תורת הקבוצות. אני מניח שאתם יודעים מה זה חיתוך ומה זה איחוד, מה זה או וגם, אנחנו השתמשנו בזה עד עכשיו בלי להגדיר את זה. נראה עכשיו כמה דוגמאות מדף העבודה, אין יותר מדי תרגילים, אז ניגע באחד או שניים. תרגיל 31, כפי שראינו, x פלוס 5 בערך מוחלט גדול מ-13. השאלה היא עבור אילו ערכים של x אי השוויון הזה יתקיים, כלומר או ש-x פלוס 5 גדול מ-13 או ש-x פלוס 5 קטן ממינוס 13. שוב, אם נתייחס לביטוי הזה כאל t ונסתכל על ציר שנקרא לו ציר t, אם ה-13 נמצא כאן וכאן, עלינו להסתכל על התחומים הללו על מנת לקיים את אי השוויון. ולכן או ש-t גדול מ-13, כלומר x פלוס 5 גדול מ-13, או ש-t קטן ממינוס 13, כלומר x פלוס 5 קטן ממינוס 13. מכאן ש-x יכול להיות גדול מ-13 פחות 5, כלומר x גדול מ-8, או x קטן ממינוס 13 מינוס 5, כלומר x קטן ממינוס 18. אם נרשום בצורה כזו, x גדול מ-8 קטן מאינסוף, או x קטן ממינוס 18 גדול ממינוס אינסוף. ובתרגיל 32, אם נסתכל על הביטוי הזה כ-t, ברור לנו שכל הערכים שנמצאים כאן וכאן הם ערכים שיקיימו את אי השוויון, כלומר t צריך להיות קטן מ-14 גדול ממינוס 14 על מנת לקיים את אי השוויון הזה. אם כן, יש לנו אפשרות כתיבה נוחה אם נכתוב בצורה כזו, גדול מ-14 קטן במינוס 14. ניתן לפתור בשתי שיטות. שיטה מהירה תהיה להישאר עם אי שוויון משני צדדים, אבל צריך להיזהר. אנחנו מורידים 8 בצד הזה, אז יהיה לנו כאן 6,
ומורידים מינוס 8 בצד הזה, יהיה לנו כאן מינוס 22. זאת אומרת, בשני אגפים אנחנו מצאנו הורדה של 8, וכעת נוכל לבצע חלוקה של 3, לקבל x קטן מ-2, גדול במינוס 22 חלקי 3. זו אפשרות אחת לכתוב את הפתרון. דרך אחרת תהיה פשוט על פי חלוקה לתחומים. התחום הראשון יהיה 3x פלוס 8 גדול במינוס 14, 3x גדול במינוס 22, x גדול במינוס 22 חלקי 3, והתחום השני 3x פלוס 8 קטן מ-14, x קטן מ-2, וכעת יהיה לנו לסמן את שני התחומים על גבי ציר ה-x ולקבל תשובה סופית, וכמובן תחום הפתרון נמצא כאן. עד כאן בנוגע לדף מספר 10.